לילה טוב, אנחנו מועדון תרבות, תוכנית מיוחדת בשידור חי. אנחנו מסקרים הלילה את טקס פרסי אופיר, האוסקר הישראלי. אנחנו תכף נשמע מהסרט הטוב ביותר. דנה הרמן נמצאת בעמדת השידור במשכן לאומנויות הבמה באשדוד. היא תעביר לנו את כל הדיווחים משם. איתנו באולפן, האורחים, מבקרי הקולנוע, יאיר רווה ויעל שוב, והעיתונאי יגאל רביד. לילה טוב. רק יהודים. נכון, זה נכון. הטקס הזה הוא יום חגו של הקולנוע הישראלי, אבל גם השנה קדמה לו סערה לא קטנה, עם ההתפתעויות של שרת התרבות רגב על הסרט פוקסטרוט, וההחלטה של האקדמיה שלא להזמין אותה לטקס הלילה. ככה זה כשפוליטיקה ואומנות מתערבבות. בואו נראה את הרגעים הגדולים של הערב עד פה. אנחנו מספרי סיפורים. אנחנו לא בוגדים. כולנו שייכים למקום הזה לא פחות מאף אחד אחר. פרס הצילום הטוב ביותר מוענק לגיורא והפוקסטרוט. גיא נמש, אריק להב, לייבוביץ', פוקסטרוט. אופיר לייבוביץ', זוכים, ועמית פוזנסקי על פוקסטרוט. בפרס הסרט התיעודי הטוב ביותר מעל 60 דקות מוענק לבן גוריון אפילוג. הזוכה היא מונה חווה. פרס שחקן המשנה הטוב ביותר מוענק לאיש יקר שאני מאוד אוהב, עמי סמולרצ'יק פיגומים. פרס השחקנית הראשית הטובה ביותר מוענק לשדן קנבורה. זוכה בפרס השחקן הראשי הטוב ביותר מוענק ל... ליאור אשכנזי. פרס הבימוי הטוב ביותר מוענק השנה לשמוליק מעוז על פוקסטרוט. אנחנו עוברות עכשיו בשידור חי לדנה הרמן מהטקס באשדוד. לילה טוב, דנה, הרגע לא חיכינו, הסרט הטוב ביותר, פוקסטרוט. פוקסטרוט גרף את כל הקופה, לילה טוב לכן שם באולפן. אנחנו כאן באשדוד ספרנו את הספירה הזאת לאחור, היה מותח, אני חייבת להודות, אבל 8 פרסים הוא גרף לאורך הערב הארוך הזה, ואת הפרס החשוב מכולם, פרס הסרט הטוב ביותר לשנת 2017, והוא הסרט שנבחר להיות הנציג של ישראל, ואולי להגיע לאוסקר הזר. אפשר לדבר על סיכויים לא רעים בכלל, כי הסרט הזה כבר צבר מוניטין בינלאומי לא רע, למרות המחאה שהתעוררה נגדו כאן בישראל, ואולי על אף ובזכות המחאה הזאת. טוב, זה בעצם, זה לא באמת היה מותח. זה היה באימורים של כולנו, ובאמת זכה. כן. כן, הסרט הזה זכה, וליאור אשכנזי, גם הזכייה שלו, היא בהחלט אבן דרך בקריירה של השחקן הזה. ליאור אשכנזי חזר מפסטיבל ונציה, שם בורסת האימורים געשה ורחשה סביבו. דיברו על כנראה זכייה בפרס השחקן הטוב יותר. בסופו של דבר הוא חזר בידיים ריקות, והנה כאן הוא זוכה לאיזושהי פיצוי במגרש הביתי שלו. באמת אחד התפקידים טובים של ליאור אשכנזי על המסך הגדול, והוא עולה לבמה ונואם. אני מקווה שיש לכם את הנאום הזה אצלכם באולפן. נאום תוכחה, קצת סגירת חשבונות עם השרה. אני רק אגיד שכשהוא נכנס לכאן להיכל התרבות באשדוד, הוא זכה לקבלת פנים לא כל כך נעימה, כשאיזשהו מפגין חיכה לו עם דגל ישראל וצעק לעברו קריאות איך אתה לא מתבייש. אני רק אגיד שהמפגין הזה הוא רן קרמי, שהוא מפגין שתמך באלאור עזריה, זה אותו האיש, ועל אף הכל ליאור אשכנזי זוכה בפרס הגדול וגם הסרט. תודה דנה, ותודה גם לרן בוקר מוויינט על הסרטון הזה. יאיר ויעל, איך אתם מסתכלים עד עכשיו? היה איזה משהו שהפתיע אתכם? קודם כל אותי הפתיע שפוקסטרוט זכה בכל כך הרבה. כן. היה ברור שהוא יזכה, והיה ברור שהוא יזכה יותר מאחרים, הוא זכה בהרבה יותר ממה שצפינו. אתה בעצם לא נוהג להיות מופתע, כי אתה עושה סקר קצר לפני, ובינתיים התחזיות שלך היו די...
זה די תואם, בהחלט בקטגוריות הבולטות, קטגוריות השחקן הראשי הייתה מאוד מאוד צמודה לדעתי, וליאור אשכנזי זכה בסופו של דבר, לדעתי ממש על חודם של קולות, אבל זה שהוא קיבל גם את הנושא, את פרס העריכה, שזה הפתיע אותי, ועוד פרסים בתחילת הדרך על מוזיקה, אז גם הייתה הפתעה לדעתי. זה איזשהו סוג של סחף לטובת פוקסטרוט, מין סוג של הפגנת, אנחנו בעד הסרט הזה באופן גורף. אז שרת התרבות מירי רגב כמובן עושה כותרות גם בהדרה. אחרי שלא הוזמנה לטקס הלילה, היא נתנה את הנאום שלה בדף הפייסבוק שלה, אם נכון לכרגע, 1,800 צפיות. בואו נראה. סוג של סי. אני שומעת ביממה האחרונה את האמירות המתלהמות של מעוז, מוש וחבריהם, המאשימים אותי בפלגנות והסתה. אדם על הידיים של רגב, כך הם אמרו היום, לא פחות. ואני אומרת, תראו לאן הידרדרתם. התחלתם בהדרה שלי מהטקס. זה לא עבר חלק כפי שציפיתם, אז עברתם לשיח של הסתה ושל דם. עוד ניסיון זול ושקרי להסיט את הדיון מהאחריות שלכם על הדרך הפוגנית והמסיתה שאתם מציגים את חיילי צבא ההגנה לישראל. מילים קשות. ואיך אפשר בלי הפרודיה? אנשי ארץ נהדרת פרסמו הערב את הקטע הבא בדף הפייסבוק שלהם. נאמר רק שארץ נהדרת חוזרת בקרוב לעונה חדשה בערוץ 12. בואו נראה. בגלל שמונעים ממני לנאום בטקס פרסי אופיר, שזו פגיעה קשה בחופש התינוף, החלטתי לדבר כאן בטקס פרסי אופיר אקוניס, שהרמתי אצלי במשרד. אף אחד לא יסתום לי את הפחלואה. רק אני אסתום פופיות. אני הסכמתי לעשות סולחה שבמהלכה ישחט ליאור אשכנזי. אבל אתם זירבתם, כי אתם טבעונים. איך אתם לא מתביישים לעשות סרטים כמו פוקס הום, שמכפישים את צהל? אתם מעלים עליי מוזיקה? אני אעלה עליכם מוזיקה יותר חזקה. בלבלה. בגללך אני בבלבלה. וזה מטריף אותי לעלה. אוקיי, צריך להסתובב עם כזה וכל פעם שנמאס ממישהו להדליק עליו מוזיקה. לעלות עליו. אז לילה טוב, שוב למבקרי הקולנוע שלנו, יאיר רווה, יעל שוב, ולעיתונאי יגאל רביד. אנחנו תכף ניגע בסרטים ובזוכים, אבל קודם נתייחס לעניין מדאיג שגם דנה דיברה עליו, והשחקן ליאור אשכנזי מקבל ביומה האחרונה איומים ברשת על חייו ועל הבת שלו. מה יש בדיון הזה שמעורר כל כך הרבה אמוציות? אולי צריך ללכת מהסוף, שפרה. כן. צריך להגיד, אולי לא כולם צפו בשידור בפייסבוק של מירי רגב. כן. ואחרי הנאום גם היו גם כמה שאלות, והיא אמרה שם במפורש יוצאת נגד ההתקפות ונגד האיומים. אבל הוא עדיין מקבל אותם. חשוב להגיד את זה. הוא עדיין מקבל אותם, וספציפית על הסרט הזה. כי חשוב גם לאזן את התמונה. שפרה, מה שקרה הערב זה שיאה של מלחמה ארוכת שנים, שימיה כאורך ימי המדינה. היא התחילה בסלח שבתי, שהממסד המפאיניקי לא הסכים שהסרט הזה ייסע להוליווד, למה לאוסקר, מה זה אוסקר? ובסוף זכה בגלובוס הזהב, כן. וזה היה סוג של נבואה שהגשימה את עצמה 10 שנים אחר כך במהפך. אז עכשיו זה קצת קורה הפוך, נכון? כי הסרט הזה הולך לזכות. נכון, עוד לא בטוח שהוא יזכה. מה לדעתי קרה פה? מה לדעתי? קודם כל, השחקן הוא הפנים של הסרט, ומה שקורה שליאור אשכנזי חוטף את, כן, את ההתקפות על הסרט, כי הוא הפנים של הסרט, כי אותו מכירים. זה לא רלוונטי משום בחינה. זה אפילו לא... זה אבסורדי, כי הרי הוא גם לא בחלק של הסרט שבעצם מרגיז אותה, למרות שהיא לא ראתה את הסרט. היא לא ראתה את הסרט, הייתה יודעת שהשחקנים שמגלמים שם את חיילי צהל, הם נורא חמודים. זאת אומרת, חיילי צהל מתוקים, חמודים בסרט. אחד מהם גם חייל. מה? באמת, אחד מהם גם חייל... חייל אמיתי, ששאל. יש איזה מין חוסר התאמה בכלל. זה לא קשור בכלל מה שקורה, כן, ההתקפה לסרט, לשחקנים, זה ממש לא... לא שייך. התלהמות תמיד מנותקת מתוכן אמיתי. וגם צריך להגיד, ראינו את ההפגנה, זו הפגנה של שני אנשים. ואיומים על חיים של אומנים היו תמיד, בעבר זה היה בטלפונים ובצעקות מתחת לבית, היום זה פייסבוק. אז זה לא ראוי, ולא צריך שזה יקרה, אבל גם מי ששם את עצמו בחזית לא כל כך צריך להתרגש גם מגיבים אליו. לצערי אבל. בואו נראה שנייה רגע לפני שנמשיך את הדיון, את רגע הזכייה של הסרט.
פרס הסרט הלילתי הטוב ביותר מוענק לפוקסטרוט. זכה בהרבה מאוד פרסים הערב. שמונה. זה מפתיע מישהו פה? פרסים. כן, יש לי כותרות בשבילכם, אם אתם רוצים. אנחנו ככה סוג של אקטואליה. אני איש חדשות בסופו של דבר. לך על זה. יש דיווח בשביל... קודם כל, גורם המקורב לשרה מירי רגב, אמר כבר מוקדם יותר היום, ואני יכול להגיד את זה עכשיו כאמברגו, אם הסרט הזה יזכה, השרה לא מקבלת מאליה את הזכייה של הסרט הזה הערב, והיא בוחנת אפשרות למנוע את שליחתו לתחרות האוסקר. יש לה את האפשרות לעשות? היא יכולה להחליט שהממשלה, המדינה יכולה להחליט שהיא לא רוצה לשלוח את הסרט? לא. המנדט, למיטב ידיעתי, המנדט הוא עבר ממשרד התרבות ב-1990 לידי האקדמיה, החלטה סוברנית, כמו שהשרה לא יכולה להחליט איזה סרט תקבל תקציב, היא לא יכולה להחליט, היא יכולה להחליט בדיעבד שהיא מסירה את המנדט הזה מהאקדמיה, שגם זאת תהיה בעיה גדולה. אני לא חושב שהיא יכולה לעשות משהו. הקשר הוא בין האקדמיה הישראלית כגוף סוברני מול האקדמיה האמריקאית. היא בוחנת אפשרות. אז בואו רגע נשמע. היא טובה בלאיים, היא לא באמת טובה בלייסן. בואו רגע נשמע, שנייה, השרה רגב נמצאת איתנו על הקו, אז בואו נשמע מה יש לה להגיד. כן. לילה טוב לשרת התרבות והספורט מירי רגב, תודה שאת מדברת איתנו הלילה. אפשר לקבל תגובה ראשונה שלך לזכייה של פוקסטרוט? אוקיי, אנחנו רגע מנסים לחדש את הקשר איתה, אנחנו לא שומעים אותה כרגע. היינו כבר בעבר, בתחומים אחרים אמנם, אבל ביטולים של פרסים, אחרי שקיבלו אותם. אני מכירה את זה מפרס ספיר, שאלון חילו ביטלו לו, אבל זה משונה להתערב בה. שיש איזשהו סוג של בעיה עם התהליך. אם מישהו ירצה לפתוח לריקאונט את הספירה ולראות אם הבחירה הייתה... יש פה זה. זה לא שלא מבטלים פרס כי הפרס... כי הזוכה לא מתאים. הוא לא מוצא חן בעינינו. אם יש איזשהו סוג של תקלה בתהליך, אז בוחנים את זה. כמו במקרה של ביקורת תזמורת, ש... שלא בדיוק למד בקריטריונים בעצם. אבל של חוסרת אחר, כי הוא בדיוק למד בקריטריונים של האקדמיה האמריקאית. מירי רגב איתנו על הקו, אז אנחנו נגיד לה לילה טוב לשרת התרבות והספורט מירי רגב, תודה שאת מדברת איתנו הלילה. לילה טוב שפרה ולוסי. אפשר לקבל תגובה ראשונה שלך לזכייה של פוקסטרוט? תראי, האמת היא שהזכייה הזאת לא מפתיעה אותי. אני בהחלט מתביישת שהאקדמיה לקולנוע החליטה להעמיד כמופת את הסרט שמשפיל, משקר ומעוות את תמונת המציאות על חיילי צבא ההגנה לישראל. אבל יכול להיות שאת קצת עזרת לסרט להגיע למעמד שהוא נמצא בו עליו? את יודעת מה? אם אני עזרתי לסרט, זה אומר שהאקדמיה לא ביצעה את תפקידה, וזה אומר שהיא לא בוחרת את הסרט בגלל ההיבטים המקצועיים שלו, אלא בגלל ההיבטים של לעשות דווקא לאמירה כזאת או אחרת. באמת נשאלת השאלה, איך נבחר הסרט, איך נבחרים האנשים, מהי השקיפות שיש בקרב אותם בוחרים. כל הסוגיות האלה אני מתכוונת לבדוק. אין לי שום כוונה להשאיר את המצב על כנו. אני בוודאי לא חושבת שהסרט הזה מייצג אותי, את המדינה ואת החברה הישראלית. יגאל רביד מדווח לנו כאן שאת תנסי לעצור את הסרט מלהגיע לאוסקר? אני אבדוק את התקנון. אני בוודאי, הסרט הזה לא מייצג את מדינת ישראל, הוא מייצג קומץ של חברי האקדמיה לקולנוע שבחרו אותו, קומץ של אנשים שמנותק מהציבור הישראלי. אני אומרת לכם חד וחלק, שמאלפי התגובות שקיבלתי בשעתיים האחרונות ברשת, אילו ההצבעה של הסרט הייתה מגיעה לציבור הרחב, זה לא הסרט שהיה זוכה. אני גם חייבת בהזדמנות הזאת להתנצל בפני חיילי צה"ל והמשפחות שלהם, שככה הם נראים, לא מגיע להם, לא מגיע לחיילים ולחיילות הנהדרים שלנו שככה הם יוצגו בפני המדינה. ואני בוודאי לא רוצה שסרטים ישראלים במימון ישראלי יסייעו לארגוני ה-BDS כנגד מדינת ישראל. אנחנו רוצים רגע לשמוע את התגובה שלך להימנעות של האחים אדרי מבחירי הקולנוע הישראלי, להימנעות שלהם מהטקס הערב.
אני אמרתי את זה גם היום בנאום שלי, שאלף אני רוצה להוקיר אותם. אי אפשר לדבר על קולנוע ישראלי בלי האחים אדרי. אני חושבת שהאחים אדרי אמרו כאן אמירה מאוד ברורה. לא יכול להיות ששותפה בחירה של הטקס הזה, שמממנת ותומכת את טקס פרס אופיר ב-400,000 שקלים, לא תוזמן לטקס ולא תשמיע את קולה. אם אתם בעד פלורליזם, אז אנא תזמינו את כולם להשמיע את קולם, ולא רק את הקול שלכם. אני חושבת שבשבוע האחרון, האחים אדרי קיבלו הרפשות והשמצות מכוערות. אותם אנשים ששתו מהבור הזה ירקו אליו, ואני מצפה מהבאר. אנחנו שהם התנצלו בפניהם. שמענו את הנאום שלך הערב בפייסבוק, את אמרת מילים מאוד ברורות נגד הסתה, אבל יכול להיות לדעת שיש קשר בין הביקורת הקשה והאישית שלך נגד יוצרי פוקסטרוט ובין האיומים שהם מקבלים היום? תראי, אני לא יודעת אם יש קשר, אני יכולה להגיד לך חד וחלק שאני מוכה וקוראת להימנע מכל עניין האיומים. אני הרי עוברת איומים על בשרי, לא רק אני, גם משפחתי וגם הילדה הקטנה שלי, לא כל כך קטנה כי היא מתגייסת לצבא בעוד חודשיים, אבל בשבילי היא קטנה, כי הבת הקטנה במשפחה, ולכן אני אומרת חד וחלק, אין מקום לאיומים. יש אוקיי, מקום לביקורת. תודה רבה, תודה רבה. נוקבת שכל שניתן, אבל המרחק בין ביקורת נוקבת, ובין אמירת תודה האמת. תודה על הדברים כן, האלה. מול, מול אותם מפיקים ויוצרי סרטים שחותרים נגד מדינת ישראל, אין ביניהם לבין איומים, שום קשר, והמרחב הוא כמובן, המרחב הוא כמובן רב. תודה, תודה לך, רבה. שרה רגב. אנחנו נעבור עכשיו בשידור חי לדנה הרמן, שנמצאת עם ליאור אשכנזי ושמוליק מעוז. עד לפני רגע הוא היה איתי, שמרתי עליו קרוב-קרוב, אבל הוא כבר נחטף. כן, אז תאלצו לחזור אליי בעוד כמה דקות. הייתי עם שני הזוכים הגדולים של הערב, ומיד יהיו כאן איתנו. תחזרו. בסדר גמור, תודה רבה, דנה הרמן. ירד מירי רגב. כן, כן. קודם כל לגבי האחים אדרי. האחים ליאון ומשה אדרי, שני המפיקים החזקים ביותר בתעשיית הקולנוע במדינת ישראל, ברמה שאף אחד לא משתבא אליהם. בהיעדרם הם גרמו לכך שהיו הרבה קרחות באולם הערב. הרבה אנשים, הרבה אנשים בחרו לא להגיע הערב בגללם. זה כבר באינטרס, זה כבר הטיעונים לעונש. יאיר, הרבה אנשים בחרו לא להגיע בגללם, יכול להיות שאנשים חוששים להפקות הבאות שלהם? זה פרשנות שלך כבר, אני אומר לך, יכול להיות. אבל זאת שאלה שאני שואלת מתוך הפרשנות שלי. הם שני הבוסים, יסכימו איתי יעל ואמיר, הם שני הבוסים החזקים והגדולים של עולם. ולכן נקיטת עמדה כזאת היא מאוד מסוכנת. ואנשים החליטו לא לבוא היום, וראית קרחות באולם. אני יכולה רגע לדבר על העתיד, כי אנחנו נחזור לזה בדיוק. דנה הרמן נמצאת עם... לחדה. נעבור לדנה הרמן, לילה טוב, דנה. דנה? לא שומעת שידור. אני לא שומעת שידור. היי, דנה, אנחנו שומעות אותך. שלום, ערב טוב. נמצא איתנו הזוכה הגדול של טקס פרסי אופיר לשנת 2017, הבימאי שמוליק מעוז, בימאי הסרט פוקסטרוט. המון פרסים כאן הערב, והחשוב מכולם. כן, וזה מאוד משמח, כי עבדנו קשה על הסרט, שחטנו את הנשמה, איזנו, לא התפשרנו על כלום, ו... זה מתוק לקבל בסוף הכרה והוקרה לעבודה שלנו, זו תחושה מתוקה ו... ליאור, אתה מוזמן להצטרף אלינו כאן בשידור חי למועדון תרבות. ליאור, ברכות גם לך. תודה, תודה רבה. איך אתם מרגישים הערב? הסרט הזה עבר מסע ארוך בדרך לכאן. מה התחושות כאן הערב? אתה עלית על הבמה, נאמת נאום מאוד אמוציונלי. כן, זה היה מסע ארוך, זה אחד הרגעים המרגשים שהיו לי בקריירה שלי. ואני, מה? זה קורה שוב. וכן, בגלל כל הסערות של הזמן האחרון, אז הופך את זה ליותר מרגש, מה אני אגיד? יכול להיות שהסרט הזה זכה גם בזכות הקמפיין האגרסיבי השלילי של שרת התרבות? אני מאמין בסרט שלי, ואני בטוח שהוא יכל להסתדר בלי היחסי ציבור הזולים האלה.
יש בך איזשהו כעס, שרת התרבות גיבה לעצם הזכייה במילים די קשות. לא שמעתי מה היא אמרה. מה היא אמרה? שסביר להניח שאם הסרט היה נבחר להצבעה ציבורית, הוא לא היה זוכה. טוב, אז היא אמרה, על בסיס מה היא אומרת דברים כאלה? היא אומרת דברים שלא קיימים בסרט. היא אומרת שבחרתי לסיים את הסרט עם סצנה שחותרת תחת מדינת ישראל. היא אגב חזרה והדגישה שהיא עדיין לא צפתה בסרט. נו בסדר, אז אני מסכים שהיא לא צריכה לצפות בכל הסרטים, כמו שהיא אומרת, אבל בסרטים שהיא רוצה לדבר עליהם, כדאי שתצפה, כי היא מביכה את עצמה. כי כל מה שהיא אומרת, אין בו כלום ולא כלום ממה שיש בסרט. על עניין ההצבעות. האקדמיה, אנחנו מחלקים פרסים לעצמנו. תעשיית הקולנוע חוגגת, והקולגות שלנו נותנים לנו פרסי הצטיינות. זה לא טקס פומבי, זה לא פתוח לסמסים, זה לא פתוח. כל אחד מצביע, זה אנשי מקצוע שמצביעים על פי הבנתם את עולם הקולנוע. כך זה גם באקדמיה האמריקאית ובכל אקדמיית קולנוע אחרת בעולם. אתמול אגב נערך טקס האמי ושום שר לא הוזמן לנאום שם. כי בדרך כלל לא מזמינים פוליטיקאים לטקסים מסוג הזה. כן, תוסיף. כן, בקצרה ואז אנחנו חוזרים לאולפן. שכשעושים גוגל על הסרט מקבלים מאות ביקורות מכל העולם. ביקורות עם מילים שגדולות עליי ב3-4 מספרים. ובכל הביקורות אין אפילו מילה או משפט אחת שאומר שצהל לא נראה טוב, או המדינה לא נראה טוב, או דברים מהסוג הזה. זה פשוט רעש, צלצולים ואבק דרכים. תודה רבה לכם על הדברים האלה. המון ברכות. מוניטין בינלאומי כבר יש לסרט. את זה אנחנו יכולים לסכם. ועכשיו גם מקומי. ברכות. בחזרה אליכן לאולפן, בנות. תודה רבה, דנה. בינתיים מצטרף אלינו עיר משיק בלום, שהוא בוגר הפקולטה לקולנוע, וגם איש מצחיק. לילה טוב. אהלן, לילה טוב. זאת ההגדרה שלך. וגם איש מצחיק. מייאשת, מפיצה. לא חשבת על הטקס עד עכשיו. קודם כל, כבוד הוא לי להפוך שיגאל רביד הפך להיות אני, באיזה קסם. והטקס היה סבבה. לא היה איזה דרמות. היה מוזיקת מעליות כזה במעברים, חבל. עכשיו עשיתי חיבור. ליאור אשכנזי דיבר בזכייה שלו שהבת שלו מתגייסת לצבא. ומי רגב אמרה שהבת שם מתגייסת לצבא. אני חושב שזה תסריט מגניב שאפשר לכתוב. יוליה ויוליה. כן, וזה אולי יהיה הזוכה של הטקס הבא, אני מקווה שמירי תראה את הסרט הזה. הן נפגשות והן הופכות לחברות הכי טובות. כן. אני רוצה להתייחס רגע לעניין הזה שמדברים על מי כן ראה את הסרט ומי לא, והרי אף אחד לא ראה את הסרט ומצפים מכולם שתהיה להם דעה נחרצת. אנשים שבחרו את הסרט ראו אותו. האנשים שבחרו את הסרט ראו אותו, אבל האנשים שבחרו צד בביקוח, אני רוצה לציין כאן משהו הכי נראה. מאז ומתמיד יש פוליטיקאים בכל העולם, זו לא תופעה ישראלית, שתוקפים את הקולנוע בתקופות מסוימות כי הוא מבקר את הארצות שלהם. בדרך כלל זה הקולנוע הכי טוב שתוקפים אותו, כי אחרת לא תוקפים סרט עלוב, אלא תוקפים סרט מוביל. הקולנוע הנאורליסטי איטלקי בשנות ה-40 היה הקולנוע הכי חשוב, הכי משפיע בעולם. ואיפה תקפו אותו? הממשלה האיטלקית תקפה אותו באותם טיעונים שהוא עושה שם רע לאיטליה. לא, הוא לא עשה שם רע לאיטליה. אנחנו כולנו מכירים את הקולנוע הזה, מוכירים אותו ואת האיטלקים דרך זה. פוקסטרוט ינצח, הקולנוע הישראלי ינצח, את הקשקושים של השרה, וסלחו לי, זה קשקושים, אנחנו נשכח. והיפה הוא שאם כבר אנחנו רוצים לדבר טיפונת בציניות, אז כמו שהשרה רגב העניקה לפוקסטרוט את פרס אופיר, אם היא תמשיך את המהלך הזה, היא תענק לו גם את האוסקר. היא גם רמזה לכולם על מה לדבר ביצירות שלהם, אם הם רוצים הרבה תשומת לב. אני חושבת שהאקדמיה העניקה לה בכל זאת, עם כל הציניות, כי זה סרט נפלא. זה סרט פוקסטרוט. היו עוד סרטים. ועוד שחקנים שזכרו בעוד פרסים. שדן קנבואה זכתה בפרס השחקנית הראשית. בואו נראה. פרס השחקנית הראשית הטובה ביותר מוענק ל... שדן קנבואה. יש משפט שאני אוהבת של מרטין לותר קינג, שהוא אומר, freedom is never given voluntarily by the oppressor. It must be demanded by the oppressed. אנחנו נמשיך בעשייה ונמשיך לדרוש את החופש שלנו. נבקש ולא נבקש רשות להיות מי שאנחנו, לא מגבר או אישה,
לא מאף חברה, ובטח ובטח לא מממשל או מדינה. אז תודה לך ותודה לכם. איזה סרט. לא פה, לא שם. לא פה, לא שם, ובערבית קראו לזה ים יבשה, שזה רק פה ורק שם, שזה... כן, שתי השחקניות שחקו מהסרט הזה. בעיניי, סרט נפלא, ואחד הכי טובים שהיו השנה בקולנוע הישראלי, וזה נורא יפה שהוא קיבל את ההכרה הזאת. מסכנה מירי רגב, אם זה לא חיילים במחסום, אז זה ערביות מהשנות בתל אביב. וזה הסרט היחידי שאפשר לצפות פה גם בעצם. געגוע, יצא לפני שבועיים. אם באמת ניגע בנקודה הזאת, וגם מה שדיברתי עליו קודם, שלמעשה אנשים בוחרים צד מבלי לראות את הסרט, אין להם את האפשרות לראות את הסרט, ולמרות שכל שנה מדברים על להפיץ את הסרטים האלה בצורה מסחרית, עוד לפני הטקס, זה עדיין לא קורה. למה זה לא קורה? האקדמיה לקולנוע היא גוף שהתאבן עוד לפני שהוא נוסד. מוש דנון, יושב ראש האקדמיה, מנסה להנהיג את השינוי הכל כך מתבקש הזה של סרטים. יחולקו פרסים לסרטים שהופצו בבתי הקולנוע. זה היה אמור להתחיל השנה. האקדמיה לא נתנה לו לעשות את זה. התרעמו בעיקר מפיצי הקולנוע, והוא מבטיח שבשנה הבאה זה יקרה. זה יגרום לבלגן בשנה הראשונה כשזה יקרה, אבל שנה אחרי זה התקווה היא ש... זה יתאפס ויתאזן סוף סוף, אבל צריך לזכור שפרסי האקדמיה זה אף פעם לא פרס חביב הקהל, אף פעם לא יהיה באמת מתאם בין הלהיט הכי גדול ובין הסרט שזוכה לפרס האקדמיה. יהיה מתאם בגלל שאולי הסרט שנבחר הוא הסרט שהכי הרבה אנשים יבחרו ללכת אליו ברגע שהוא כן יצא לאקרנים, והמתאם הזה הוא יכול להיות שהוא קצת מעוות את התמונה. הפוך, האקדמיה תמיד תרצה לתקן, תמיד תרצה להגיד, אוקיי, זכית באהדת הקהל, אנחנו ניתן לך את אהדת הברנז'ה. כיום, ברגע שיש רק את הדבר הזה שנקרא הקרנות אקדמיה, אז נכון שסרט שיצא לאקרנים, יש לו עדיפות, נגיד, בסרט התיעודי זכה בן גוריון, אפילוג. זה שהופץ בבתי הקולנוע וזכה להצלחה נורא נורא גדולה, זה בהחלט עזר לסרט הזה, כי הוא יותר אנשים ראו אותו, אבל לא היו צריכים לראות אותו או בסקרינרים או בלינקים, או להגיע להקרנות אקדמיה. אבל כשזה יהיה פתוח לכולם, עדיין אני חושב שברוב המקרים, עדיין גט יזכה ולא אפס ביחסי אנוש. Mm-hmm. זה תמיד יהיה הפער בין זה. ירמי, בזמן שעוד היית איגר רביד, דיברנו כאן קצת על פוקסטרוט ומירי רגב. מה הטייק שלך? לגבי הסרט, לגבי מירי רגב? מה שיותר... מה שקופץ לך לראש לענות. א', באמת זה מאוד מוזר לי שהיא עוד לא ראתה את זה, זו התנגדות. אני כאילו חושש אולי פשוט מפחדת מהמדיום הזה שנקרא קולנוע. כמו זה, שזה יחשף אותה או משהו. חבל שלא רואה את זה. גילוי נאות, גם אני עוד לא ראיתי את זה. לא יצא לי. זה חשוב לי לראות אותו בקולנוע. יפה, כל הכבוד. ממש מדהים. פעמיים. פעם אחת. הוא היה יותר מדהים בפעם הראשונה, או שהיו תובנות... צריך להגיד, זה סרט שמבחינה אמוציונלית הוא סרט נורא קשה. אז צריך לעבור איזשהו סוג של מחסום רגשי נורא נורא קשה בסרט הזה. הוא מפרך רגשית. צפייה שנייה, כשאתם יודעים מה קורה, וקצת המתח האמוציונלי יורד, אז רואים את הקולנוע שיש בסרט הזה, כי אנחנו כל הזמן מדברים על פוליטיקה, ומה הסרט אומר, ומה אומרים על המדינה, וכל זה, והסרט הזה הוא מופת של קולנוע, זה סרט שמעריצים אותו בעולם בגלל הקולנוע שלו, ולא בגלל הייצוג של צה"ל שהוא פטריוטי מאוד. יעל, אני רוצה לשאול אותך באמת, בהקשר הקולנועי, אני חוויתי אותו, וכאסתטי כמעט מדי. את יכולה להבין למה אני מתכוונת? אבל העניין של מידי זה כל מיניין של העדפות אישיות. אבל זה סרט שהוא לגמרי באמת מתרומם מעל המציאות. אני בשביל לתאר אותו השתמשתי במילים מיומנויות אחרות. אני קראתי לזה מחול של אבסורד, או סרט מחול סוריאליסטי, או בלדה של האבסורד. לגמרי, הוא גם משתמש בהמון אומנויות אחרות כדי להביע את עצמו. יש שם, זה סרט באמת מעוצב גם במיזנסצנה, גם במצלמה, גם בעיצוב, הכל ביחד, מייצר שם צורות גרפיות מתנגשות. הוא מייצר, זאת אומרת, הוא עובד ברמה סמלית כל הזמן, והוא דורש פענוח כל הזמן. ולכן, ככה שהעבודה היא גם אינטלקטואלית, גם רגשית, זה סרט מאתגר. אנחנו ממש לקראת סיום, אבל לפני זה בואו נזכר רגע בדברים הקשים שאמרה השרה מירי רגב הערב. באמת נשאלת השאלה, איך נבחר הסרט, איך נבחרים האנשים, מהי השקיפות שיש בקרב אותם בוחרים. כל הסוגיות האלה אני מתכוונת לבדוק. אין לי שום כוונה להשאיר את המצב על כנו. אני בוודאי לא חושבת שהסרט הזה מייצג אותי, את המדינה ואת החברה הישראלית. גם חייבת בהזדמנות הזאת להתנצל בפני חיילי צה"ל והמשפחות שלהם, שככה הם נראים, לא מגיע להם. לא מגיע לחיילים ולחיילות הנהדרים שלנו ש...
שככה הם יוצגו בפני המדינה? חברים, אנחנו חייבים, חייבים לסיים. תודה רבה לאורחים שלנו כאן באולפן, לדנה הרמן באשדוד ולכל הצוות שליווה את השידור הזה. אנחנו נחזור ביום ראשון אחרי ראש השנה. לילה טוב, אילן פלד ליווה את הלילה הטקס, את הטקס הלילה, ואנחנו ניפרד איתו. Ladies and gentlemen, please welcome יהורם גאון. תל אביב ישנה דירה שכולם מצלמים בה, אותה מסעדה, אותו בית חולים, כל הבימה אם רוצים שם, שרה אדלר תשחק תמיד באותם תפקידים, וכל הפרטיים שזוכים הם על ערבים. כל עוד, מה? די! נעוד, תרקדו באשדוד! כל הוליווד יודעת טוב מאוד שהקולנוע הישראלי הרבה יותר מוצלח, גם הקולנוע האירופאי מפחד, כי השחקנים הישראלים הכי הכי טובים. Thank you.